לצופים היקרים שלנו בבית, להביא להם כמה שיותר מכל היום הזה בשעה הדחוסה. אז מגן דוד אדום פרסם היום הודעה חריגה, ובה פנה בין היתר למפגינים בבקשה, לאפשר לאמבולנסים לפנות, תנועה חופשית לפנות את המאושפזים לבתי החולים, לאחר שישה מקרים לא פשוטים. שלום לך, זקי אלר, דובר מד"א, שלום לך. שלום, איילה. מאי, תן לי תיאור של המצב היום. תראי, היה בהחלט יום מאתגר לצוותים שלנו בשטח. כבר משעות הבוקר במגן דוד אדום נערכנו עם תגבור של הצוותים. פיזרנו את האופנועים שלנו כדי שיוכלו להגיע במהירות לתת את המענה הראשוני במידת הצורך. ובאמת, לאורך כל היום כמעט ולא היו אירועים חריגים. למעט מספר אירועים שבהם הצוותים שלנו התעכבו. אחד המקרים הבולטים היה בשעות הבוקר בסמוך לווינגייט, ששם צוות ניידת טיפול נמרץ שלנו הוזנקה לטפל בילד כבן 10 שסבל מהתקף אלרגיה. הצוות הגיעו אליו במהירות, אבל כשהם רצו לפנות אותו, הציר היה חסום. ולמרות הניסיונות לפלס את הדרך, 50 דקות הניידת טיפול נמרץ עמדה במקום, ולאחר 50 דקות באמת ניתן היה כבר לפנות. אז השוטרים שם לא יכלו לסייע, שוטרים לא יכלו לסייע לניידת, לחלץ ניידת, המשטרה, להפציר במפגינים, המשטרה יש פה עשתה מקרה חירום, כן. המשטרה עשתה מאמצים גדולים. חשוב לציין שזה לא שמפגינים עמדו וחסמו את הדרך של האמבולנס במכוון, אבל פשוט הצירים היו חסומים ולא ניתן היה לאמבולנס, אולי יכל לזוז. ופה באמת זו ההזדמנות לקרוא לציבור, לשים לב לאמבולנסים ולניידות טיפול נמרץ שעושים את דרכם גם במהלך ההפגנות, מה לעשות, גם אז ישנם אנשים שסובלים התקפי לב, ישנם תאונות דרכים ואירועי חירום אחרים, ולכן חשוב לשים לב ולתת את הציר הפנוי לאמבולנסים שנוסעים ומגיעים לאותם חולים ופצועים. זקי אלר, דובר מד"א, תודה רבה שהצטרפת אלינו. ואיש התקשורת החרדי, אבי רבינה, תיאר הבוקר בחשבון הטוויטר שלו סיטואציה קשה, אחת מני רבות שנגרמו בשל החסימות היום, וכך הוא כתב, אחותי, אוטיזם 100%, נכות 100%. בדרך מהמוסד בבית שמש למקום הלימודים במודיעין עילית, נמצאת בפקק שלא נגמר ב-4-3, צורחת משתוללת ברכב, הסבלנות שלה נגמרה, שאיש מכם לא יתנסה בסבל של האנשים עם הנפש הכלואה, זה חצוב זה. ומשפחתם הקרובה, המשפחה סובלת, הנוסעים, הנהג וכולי וכולי. מוסיף מילה קשה לסיום. שלום לך, אבי רבינה. שלום, איילה. קודם כל נצבט לי הלב על אחותך ברמה גבוהה. היא גדלה בבית? לא, כבר לא בבית, אי אפשר לגדל. את יודעת, שמדברים בתקשורת מדי פעם על ילדים בעלי צרכים מיוחדים, אז ילדים. כל אחד מדמיין מישהו שהוא פעם פגש, אבל זה לא מישהו שאתם יוצא לכם לפגוש כל יום, זה אנשים שלא מצליחים בכלל להביע את עצמם, בקושי יוצא להם עברות מהפה, זה בעיקר בתנועות, mm-hmm. שכל פציעה שלהם מלווה בחרדה גדולה, ודאי כניסה למונית. אז איך דווחתם על האירוע הזה? איך דווחתם על האירוע הזה של אחותך? אז תראי, האירוע, מדי יום יש מלווה ונהג צמוד שמלווים אותה מהדרך מבית שמש למודיעין עילית כפי שתיארתי, אבל הפעם הנהג כבר יצא מדעתו שהוא באמת נהג סבלני שמכיר את הילדה ומכיר את צרכיה, והנסיעה שעורכת כל יום בין 40 דקות לשעה, עובר שעה, עובר שעתיים, עוברים 3 שעות והנסיעה לא נגמרת, והילדה צורחת ובוכה ועושה תנועות ונכנסת לחרדות. עכשיו אף אחד מבני משפחתה לא נמצא לידה, נכון, אלו אנשים שהיא מכירה, זה המלווה, זה הנהג, אבל בסוף אין גם מי שיושיע אותה, את נמצאת בכביש ראשי סואן, המפגינים שם, לא מעניין אותם שום דבר, יורדים מהרכב, מבקשים המפגינים, אנה תתפנו, יש פה ילדה בעלת צרכים מיוחדים שחייבת להגיע בבהילות למוסד. את יודעת, הזכרתם קודם בדיון על מטרה, על מגן אנושי, אני חושב שיש פה ילדים שמשתמשים בהם כמטרה אנושית, זה חבל, זה מקרה אחד שיודעים, אני חושב שיש עוד מאוד מקרים שלצערנו לא יגיעו לתקשורת. תודה רבה לך. זה אפילו לא ילד עם צרכים.
צרכים מיוחדים. תודה. אני לא יודעת אם מישהו, כל מי שנסע עם ילדים, לא עם צרכים מיוחדים, לשבת 3-4 שעות עם ילד שיש לו צרכים לדוגמה, לאן מפנים אותו? מה עושים איתו? כי אמא, אני חושבת, ראינו עכשיו תמונות עם אמבולנס, עם אמבולנס שעובר ומפגינה... כן, כולם ראו את התמונות, לא צריך לספר עליהם. ומפגינה שמנסה להגיע לאמבולנס ומונעת מאמבולנס לעבור. למה? צריך לבקש אישור מיוחד לעבור לאמבולנס? אתם לא מבינים? המפגינים הלכו לבני ברק, לחרדים, אמרו, אתם מקשיבים, יש לכם רק רבנים. יושבים הרבנים של המחאה הזאת, אהוד ברק וחלוץ ואולמרט, ורואים את הדבר הזה, וגם אם זה היה נגמר היום חס וחלילה, בחמישה מפגינים הרוגים חס וחלילה, וחמישה חולים בדרך לאמבולנס שקיפחו את חייהם, הם היו מרוצים, הם היו מסמנים וי על המחאה הזאת. תגיד לי. פאקינג, אני סליחה על הכללה, עילת הסבירות עוברת, לא עוברת. נחמן. בחיים לא היית יוצא למחאות על זה. שמעת אותו? שמעת אותו איפה זה ייגמר? עד שלא יהיה פה עריצות הרוב, מדינה משיחית, מדינה רווחה משיחית, אתם לא תעצרו. הרגע אמרת, אתה אמרת, עילת הסבירות, אחר כך זה, איפה תעצרו? בוא תגיד לי. אני שואל אתכם. תגיד לי אתה איפה תעצרו. איפה תעצרו ברפורמה? שים סימן שאלה. בינתיים, כמה... רגע, סליחה שנייה, סליחה. רגע. איפה? אתה יודע לענות איפה תעצרו? רון, לא, כל אחד בנפרד. רק אני אגיד שבינתיים אנחנו בתוכנית הכל דיבורים, בינתיים לא נחקק שום חוק, והכל ברבול... לא רק אתה שותק. אתם מדברים על דברים, בסוף לא קרה כאן שום דבר. לא, קרה, המון. לא חוק. אבל למה רון, את אומרת תודה. את זה? עוד לא קרה, עוד לא דבר. לא אתמול עברה הקריאה הראשונה. הרימו אצבע על ביטול הביקורת השיפוטית על פעולות הממשלה. אתה מטעה. הרימו אצבע על הדבר. קראתם את החוק, אתם ראים. השאלה אם אתה קראת. אם הדבר הזה יעבור, זה נורא. והיום... לא, סטלה, לא לדבר ביחד. זה אטום על הדמוקרטיה. וזה לא יעצור שם, הוא אומר את זה. הוא יושב פה ואומר, תשאלו אותו. רון, תודה. נחמן, תעשה טובה. בוא נדבר על עובדות ולא על... רגע, שנייה. אני חייב... רגע, נחמן, שנייה. לא, אני עושה להביע צער. הוא רוצה להביע צער, 100%, זה בסדר. זה משהו ששובר לי, ושהוא לא צריך לקרות, וכל אדם בר ברב... בסדר, זה לא צריך לקרות, וזה לא צריך לקרות, וזה לא צריך לקרות, וזה לא צריך, וזה קורה, וזה קורה, וזה קורה. עכשיו... מילה, אבל בלי נאומים. מילה, בלי נאומים. בלי נאומים, תודה. אני עוד לא נאמתי. בלי נאומים. לא, לאלדד אמר. אפשר להתווכח על כל דבר, אבל לא להגזים ולא לבלבל את השכל. מה שעבר זה צמצום עילת הסבירות לראש הממשלה, להחלטות ממשלה ולשרים. אל תעשה לי מה אליי. לא, כל נבחרי הציבור. לא כל נבחרי הציבור. לא נכון, לא לשקר. חבר'ה, לא כל נבחרי הציבור. אלדד, אל תגיד. אמרנו לא נאומים, לא נאומים. לא להמציא דברים. נחמן, מילה. אנחנו לא נאומים. ואי אפשר לבשל אותנו לאט לאט. מי מבשל אותנו? אנחנו מבינים שבקריאה ראשונה זה מוביל לשנייה ולשלישית. טוב, ואנחנו מבינים שצור את זה, תעבר בשמחה, ואל תפיץ פנטזיות. תודה רבה, מילה. הוא אומר לך את זה פה, אלדה, תקשיב לו. צריך פטיש פה. תפנה את הראש שמאלה ותקשיב לו. משרדי הפרסום שתלו לו במוח שכל דבר זה פצצת אטום. הוא אומר את זה. אני עובד בתחום הזה, אני יודע לקחת... פתחי, אח שלי, תקשיב לו, תקשיב לו. רגע, רון, פתחי, תודה. מה העניינים איתכם? לא נותן לדבר, אתה יודע. לא, אמרת את מה שאמרת. משפט, אבל לא נאום, תעשה לי טובה כבר, אני נאומה לגמרי. צריך לשים את זה על השולחן, איילה. כל מטרתה של הרפורמה המשפטית היא לאזן בין הרשות השופטת לציבור. את זה אנחנו מחויבים לעשות. תודה, יש לנו 9 דקות ויש...